קורה חברים? כאן ירין בעוד סרטון חדש. כפי שאתם רואים, אני בתוך הברול סטארס, בגלל שאני מארח הפעם חבר בשם יונתן. תגיד שלום. שלום, שלום. ואנחנו רצינו לעשות לכם סרטון, אז בואו נתחיל. הפעם הוא לא משחק איתי בתוך המשחק, בגלל שאין לו בטריה בטלפון. משחק ראשון. בואו נצא לדרך. מי שלא ראה את הסרטון הראשון שהיה לי, שעשיתי בברול סטארס, שילך לראות. למה שם הייתי בשוק מהסוף. לכו לראות. מי שאומר שירין יגיע מי שאומר שירין ינצח, שיכתוב בתגובות. מי שאומר שיפסיד, ישים... בואי סנדי. אני אומר שהוא ינצח. אני רוצה להשיג נו, איך קוראים לזה? למשתמש, לבאז הייפר צ'ארט במשתמש הזה. חברים, אני רוצה לנסות שהוא ינצח, אז יש לו סטאר דרופ. אז אני רוצה... הוא פותח אותו. כן, אני רוצה להראות לכם שיטה שראיתי. אני לא בטוח אם זה אמיתי. ואל תאמינו לשיטות כמובן. כמובן שהוא ינצח. סורי נו. אז הנה 10 גביעים. מי שצדק שירשום בתגובות שאני אנצח. מי שצדק ונותן לו לפתוח. מי שאומר שהשיטה הזאת לא טובה, שיכתוב בתגובות. ואותו דבר מי שאומר שזו השיטה הנכונה. אוקיי, לוחצים פה בקרן למעלה. ואז כאן בקרן כאן, ואיפה הוא לוחץ? אל תאמינו, אמרתי לכם. השיטות האלה לא נכונות. שום שיטה. אין שיטות, זה פשוט מזל. ויש שיטות בביצים של ברול סטארס. אז בואו נתחיל עוד משחק ויהיה לנו ביצה. טו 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 טו. 100. ובסרטון שאמרתי לכם הרגע ללכת לראות, הוא יהיה בתיאור. חבר מצאתי אתגר לירין, מי שתומך בזה שעשים לייב. ירין, אתה צריך לנצח כל משחק אתה משחק. יאללה, בוא ננסה. אם אני מצליח, אם הוא מצליח, אתם נרשמים לערוץ, מפעילים את הפעמון, ואם אני מפסיד, תעשו את זה בכל זאת. אם הוא מפסיד, תגידו לו, ירין. פוצ'ה. לא נורא. הפעם אני מתחיל את האתגר, ועכשיו 6. 6 זה מכובד. 8 תגידו. אוקיי חברים. אני אראה לכם. למטה, שמאלה וימינה. למטה, שמאלה. איי. תקשיבו. זה לא היה השיטה, אני פשוט המצאתי פה. פעם הבאה אני אעשה את השיטה. יאללה. בואו נתחיל עוד משחק. הפעם יונתן משחק, חבר שלי. לא מבטיח שאני אנצח. בואי נדבר. אז כפי שאתם רואים, חבר שלי משחק, מקווה שהוא ינצח. השם הזה זה המשתמש של אח שלי, אני איתו ביחד. אל פרימו. Come here. I'm coming. לך אליו. רגע. בתוך הסכין. התיק הזה הוא גרוע. אחלה. קפוץ עליו. אחלה. 3 בראולרים, אחי. 1v1. שואודאון. הנה שלי. בואי נדבר שלי. מסכימה?
אולי בואי נריב. כן. ניצח את המשחק. ויש 13 גביעים. ויש לנו פה סטארדרופ. הפעם אני... עכשיו כל אחד זוכר. כל אחד לחיצה. לא נורא. ומהבלינג. אתה צריך להתחיל מהמאה בלי. עכשיו תורי. כל פעם נעשה תורות. אם אני מנצח, סימן שאני טוב, ואם אני לא, אז אני גרוע. בקיצור, לא יודע, יאללה. בוא נראה אם אני אנצח. גם מקום שני זה נקרא, כי אני עם סקין רק לקרוב. זה סקין לצמוד צמוד. יאללה. מי בא? אני אכסח אותו. אני נגב. כולם הורגים. תבואו. בוא ריקו, בוא. יו. איזה מזליסט אני. יש פה עוד 3 בראולרים. נקווה לנצח. רק הלוואי שאחד לא מתקמפר. היי, בזבזתי עליך את האולטי. איפה אתה? יש לי עוד אולטי. בוא תקרב אליי. אני אעלה אותך באש. הנה. ניצחתי. אז כפי שאתם רואים אני כן טוב. לא ברמה מוגזמת. סטארדרופ לחיצה אחת הוא, לחיצה אחת אני. הוא, אני. לא. מקווה שיהיה כאן אגדי בסוף הסרטון. יש לנו פה 200. 200 לראות, 200 קוינס. ובואו נשדרג את בעל. פה אני אצטרך עוד יהלומים. אז אני אשים. אם אתם רוצים שבעונה הבאה, אם אני קונה את הבטל פאס, אני אעשה לכם פתיחת בטל פאס, תרשמו לי בתגובות אם אני אקנה את הבטל פאס. אז יאללה, בואו נתחיל. הפעם אני מחליף דמות. חברים, יש לנו מטרה, לי ולירון. להגיע בשתי הערוצים ל100 סאבים. כן, תעזרו לנו בבקשה. כל מי שמכניס לנו, עושה לנו סאב, אנחנו מחזירים לו. בואו נתחיל. ומהסרטון הזה, תרשמו בתגובות, רשמתי לערוץ ואני אחזיר לכם. מחר לא מסתיים, זה כלום ככה. בבול. לא נורא, הכל טוב, כולה פחות 2. נהייתי נגר פה עם הדמות הזאת. עכשיו תור נו חבר שלי. אז עם מי אתה רוצה? חבר שלי שם את אנג'לו. אנג'לו הבלונד. נקרא לו אנג'לו ירון. אני מקווה לנצח. שהוא ינצח, בוא נראה.
יופי. והרג המטבול. לא, אל תברח, נו. בוא בול. אל תפחד. אנג'לו יכסח אותך. מת. הנה, בבל. מלא, מלא, מלא. הורדת על 5,000. אתה תביא אנג'לו. ניצחת? ג'י ג'י. חבר שלי ניצח. עכשיו יהיה תורי. אם אני מנצח פה, יש לנו ביצה. ואני פעם מחליף דמות. שאנחנו נפתח את הביצה. נקווה שיהיה לנו את הביצה, יצא לנו ביצה אגדית. אנחנו שמים סקין, בראולר לג'נדרי, כי אנחנו רוצים שיצא לנו ביצה לג'נדרי. חברים, אז תעודדו את הביצה שתשים לנו. שתעשה לנו אגדית, שהיא תהיה אגדית. לא ביצה ריירית ולא סופר רייר. בדיוק. ולא אפיק. אין בעיה, מיפיק אני רוצה, אבל לג'נדרי. כן, מיפיק. או מיפיק או לג'נדרי, אבל לג'נדרי. אני מעדיף לג'נדרי. כולם. לא מעליב אותו, הוא גם טוב. גם אפיק טוב, רק שיוצא שם מלא פינים. מלא סיכות, אז זה כאילו לא כיף. אם אנחנו מנצחים, אז תרשמו לנו בתגובות אם ברול ננצח. סטארס חייבים לנו ביצה לג'נדרי. תרשמו לברול סטארס, תביאו לי ביצה לג'נדרי. הם בטח יביאו לי. מי שתומך שנגיע ל100,000 שישים סעד. למה הוא לא השתמש באולטימט? אוקיי, עכשיו הביצה. ביצה. אחד למטה, אחד ימינה, אחד שמאלה, אחד ימינה. עכשיו תומך. איך? תעשה מה שבא לך. תעשה, יש לך עוד אחד. מה? לא נורא. טוב חברים, עכשיו ניכנס לשופ. בוא נראה מה יש בשופ. היום לא ראיתי אותו. את הסיכה הזאת יש לי כבר. 5 קיקרדים. קרדיטים. גם יש לי את זה. ולמה חברים, היום יעלה לערוץ של ירין סרטון שאנחנו משחקים פורטנייט במוד של בקרומס. לא בטוח, נראה מה יקרה. ונראה לכם איך נראה השלב הסופי. והנה עוד סוד שברול סטארס לא רוצים לגלות לכם. תלחצו עליו מלא. תראה. אני מקווה שעכשיו הוא יעשה את זה. מה שהרגע עשיתי. היי. אז בואו נתחיל עוד משחק. כשנגיע לסטארדרופ האחרון אני אעצור את הסרטון. ובבקשה, בואו נגיע תשלחו את זה לכמה שיותר חברים שלכם שישימו סאב ופעמון ולייק. בשתי העמודים. אני אשים את הערוץ. ותגידו לנו איזה תוכן של סרטונים אתם רוצים. ואני אשים לכם את הקישור בתיאור של הערוץ שלנו וגם לסרטון שמי שלא ראה בברול סטארס, הסרטון הראשון. הוא מטורף, אז לכו לראות.
ירוק כמו ספייק. אז הנה בן אדם, בוא. איזה גאון הוא. איזה גאון הוא. בוא. אני גם גאון, אני לא יותר גאון ממך. איזה גנב קילים, בוא לפה, בואו. בגלל שגנבת לי את הקיל. בוא. חברים, לא להתעסק עם יד. ואם ידעתם רציתי להגיד לכם מקודם, אם ידעתם שהאולטי של ספייק יכול לעלות לכם חיים, כן, תעמדו על זה, וצריך שיהיה לכם את הגאדג'ט, נראה לי. לא נורא. מקום שלישי גם טוב. 6. ועוד משחק אחד שעכשיו חבר שלי עושה. חברים, אם אתם רוצים שנתקשר לחבר שלנו ונעשה לו מתיחה, תרשמו בתגובות. עכשיו תור חבר שלי. דווקא עם ספייק. אתה לא חשבת שאתה רוצה שיצא לנו סתם כמו פגדי? כן. דליוס בא? לפני שאנחנו נפתח, אנחנו נתפלל השם שווה לנו את הסטארטרופ הלג'נדרי. הלג'נדרי האגדי. לג'נדרי. אתגר. פויה. אני לא אשחק עם ספייק, אני לא מטורף עם ספייק. אז לא נורא, פעם אני אשחק ואני אשיג לנו את הסטארטרופ. בוא נעשה אגדים, אתה חופץ בסטארטרופ. מתפלל לאלוהים. אני רוצה את יובל דורה המזמר. תביאו לי אותו עכשיו לפה. וואו. הוא יהיה יונתן המזמר. בוא נראה אם יצא לנו אגדי. חברים, אדגר, בוא, אם יש לך אומץ. איזה אדגר, מבאס על החיים. הפעם חבר שאני עושה, לא עם ספייק או מחליף. בדיוק. לילי יש לך, את באז, מורטיס, הלחצת. ניטה, הולך לצאת לניטה סקין שהיא רובוט הגונזילה. הדוף שלה יהיה גונזילה, אני אצלם לכם אותו, אעשה לכם סרטון איזה סקין הולך להיות לניטה, שהדוף שלה הוא גונזילה, והוא כזה גונזילה קטנה ניטה. ובחרת? והוא בא... חברים, איזה סקין לבחור? בראולר. אני חושב שאני אבחר את מטמי. את הזמן שלו? תצפו בבקשה עד הסוף. אנחנו השתדלנו בשבילכם. ערבי, חברים, שימו לייק וסאב שאני אנצח אותם. אנחנו צריכים להרוג אותו. כן. לא במציאות, במשחק. אולי גם במציאות. לא בטוח. טוב. אני שונא את הבראולר הזה. נתאית לי. מלא. שחרר אותי. בואו נדבר נורמלי. מה קרה אתה בורר? האולטי שלו עושה שלא תוכל לראות. הוא לא יכול לראות על את האולטי שלו תסלם. תודה. למה אנג'לו רוצה לאכול אותך?
שחררי. מלאבי. טעיתי. למה לא בא אליך? הוא עשה טעותי על כלי. איזה חכמן. הם פשוט גאונה. רגע. ועכשיו יונתן מתחיל לזמר. יונתן מזמר, יאללה. או שירינה מזמר. לה לה לה, תוציא לי אגדי בבקשה. ירינה, למה פתחת עכשיו? תביא לי. לחיצה. לחיצה לפה. אגדי אתה חופץ? לא. מטוס אגדי. לא, האווירון בלפה של האגדי. נו, מה עשית? אין אגדי. סטרימבלינג. 320 בלינג. אז נתראה בסרטון הבא, ויאללה ביי.